אז בוא ניקח עוד סגנון ונלך על רוק, כי אני חושב שהרבה חבר'ה שמנגנים גיטרה מאוד, מאוד מתחברים לסגנון הזה, וגם גם אני מניח שהרבה הם תופפים. חלק מזה שהוא נשמע מאוד עוצמתי ומלא, וגם כשהוא קל יחסית. לגמרי. ברוק בדרך כלל אין את הסאונד הענקי הזה, אלא הרבה יותר קצת מרים את הכל למעלה מבחינת העוצמה, אז אני טיפה משחרר את, את רגל שמאל שלי כדי שההיי תהיה יותר לוס כזה. אז אני אשתמש גם, במקום להיות בגיטרת קלין, נוסיף קצת אוברדרייב, וזה יעבוד ככה. וברוק בדרך כלל אנחנו אוהבים להשתמש בפאור קורדס, שזה גם אקורד של שני צלילים במקום שלושה. כבר חסכת. בדיוק. והוא נשמע קצת יותר חד מהאקורדים רגילים. אם אני אעשה אקורד רגיל, הוא ישמע האקורד, אבל אם אני עושה את זה, או, כבר נשמע קצת יותר חד. ואם אני לוקח אפילו את הפיקאפ האחורי, אז הוא נותן לי אפילו עוד איזשהו כזה בסאונד. אז בוא ניקח את זה. אוקיי, רק בהקשר של מקצב רוק, באמת, בגלל שזה הורדנו את הטמפו, יש לי מקום הרבה יותר לשחק, להוסיף עוד כל מיני מכות וסינקופות, כל מיני מכות בין הרבעים, בין הביטים החזקים. למשל, עכשיו הלכתי הרבה יותר עם הגיטרה, טון טון צ'ק טון, כל המקומות האלה, אני יכול לתת בס, אני יכול לתת קרש במקומות האלה, קצת לחזק אותם, במקום שזה יהיה, אז המקצב כבר יותר מעניין. וגם עם הסנר יש לי הרבה יותר מקום לשחק. מה הסגנון הבא שאנחנו נעשה? אולי נלך על איזה דיסקו, פור און דה פלור כזה. איך, מה התפקיד של הגיטרה בעצם בשירים כאלה? בדיסקו בדרך כלל אנחנו מנגנים באמת הרבה 16-יות מהירות, ויש לנו כאן את הדבר הזה, שעוזר לנו לתת עוד איזה פלייבור, איזשהו גוון צליל מיוחד, אז ננסה אפילו להיות מינימליסטים. בעניין הזה. אוקיי, מגניב. אז זה באמת דיסקו, מבחינת מה שאמרת, 16-יות, אני מנגן אותם הפעם עם שתי ידיים על העט, כי זה מהיר לי לעשות את זה רק עם יד אחת. ואני מוסיף את הפתיחה באנד, כדי לתת לקצב עוד קצת זרימה, שייסע יותר טוב. בייס דראם, אמרנו, על כל הרבעים. ואז הסנר. אפשר להמשיך שעות ככה. לגמרי. גדול. אז איזה עוד סגנונות אנחנו יכולים להדגים או לדבר עליהם? כנראה שלא נגענו באחד מהסגנונות הבסיסיים ביותר. בלוז, בעצם בלוז זה שם כולל הרבה אפשרויות, אבל אנחנו נתייחס למה שנקרא שפל או סווינג, שבעיקר אנחנו מדברים על התחושה הפנימית. זה עדיין בארבעה רבעים, אבל זה לא ישר, אוקיי? זה לא מרגיש ישר. אגב, המילה שפל זה מילת סלנג למישהו צולע. אם אתם מדמיינים מישהו הולך בצליעה, הוא לא הולך ישר בקצב קבוע, אלא זה טן, טן, טן. תמיד יש איזה רגל שנגררת. זה עוזר לנו להבין ולגשת לסגנון הזה. אם אני מדבר על השמיניות, מה שאני מנגן קבוע על ההייט, אז עכשיו זה לא יהיה קבוע, זה יהיה צולע.
אוקיי, אז השמיניות סווינג, שמיניות בלוז או השאפל, זה בעצם, המקצב הפנימי זה 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and... עדיין ארבעה רבעים, הבאס והסנר עדיין יכולים להיות באותם מקומות, אבל ההייט משתנה. אולי, אז אני אגיד בהקשר שלי, שזה באמת מה שקורה בגיטרה, ובדרך כלל שאנחנו לוקחים את הפריטות הרגילות שלנו, פריטת קומזיץ הידועה, אבל עכשיו אני רוצה לעשות את זה בשאפל, אז מה שאני אעשה, אני אשאיר את הדאונים באותו קצב, אבל פריטת האפ שלי תחכה עוד קצת. זאת אומרת, היד שלי כמו נגררת למטה. עכשיו, שזה מדהים להבין גם את הקשר, כי בעצם כל הבלוז הגיע מהחבר'ה השחורים שהיגרו מאפריקה לאמריקה בעל כורחם, יש לציין רובם, והפכו להיות שם עבדים. והם היו שרים מין מנטרות כאלה תוך כדי העבודה בשדות הכותנה או במסילות הברזל. וחלק מהעניין זה שאני שומע את הבלוז, אני שומע אסיר שיש לו שלשלאות ברגליים, אז הוא בעצם הולך וקצת משהו גורר אותו למטה, וזה בתכלס מה שאני עושה עם היד. אני קצת מוריד את היד למטה, היא כאילו רוצה לעלות, אבל היא מיד יורדת. זאת אומרת, כאילו יש עליה שלשלאות. בדיוק, אז רוב הזמן... רוב הזמן היא תהיה למטה. 1 and 2 and 3 and 2. ובאמת בלוז איתי מאוד מדמה את זה, אז אולי נעשה באמת איזה בלוז ככה עם slow tempo. אוקיי. וניקח אותו באקורדים של הבלוז. יאללה, תן. E-blues. אפשר לנסות גם אחד יותר מהיר, לא? בוא ניקח את זה קצת up tempo, נראה מה יקרה. מעולה. מגניב. ואתה יודע שאחרי שהבלוז הגיע, אחריו הגיע... רוק אנד רול. רוק אנד רול. נכון, נכון. שזה בעצם אותו דבר, רק על ספידים. רק של לבנים. אז בעצם הרוק אנד רול לקח את השאפל, הגביר את המהירות, ובגלל שזה נהיה נורא נורא קשה לשמור על הטדה-טדה-טדה במהירות כזאת, אז התחילו ליישר את השמיניות, אוקיי? תחשבו על שיר שהוא מאוד מהיר, מאוד מאוד קשה להחזיק את זה לאורך זמן. אז פשוט הכל התיישר ונהיה קצת יותר נינוח. מבחינת הגיטרה השתנה משהו בהתייחסות? באמת, כמו שאתה אומר, אחרי שאנחנו מגבירים את הקצב, גם ביד קשה לשמור על השאפל, אבל עדיין אפשר לתת ניות קטנות כאלה שנותנות את הניואנסים הקטנים, כדי שעדיין ישמר קצת האופביט, הקצב העקום במרכאות. אוקיי. אבל זה מה שאנחנו עושים, ולפעמים באמת אנחנו עוברים לשמיניות או ששסריות במקרה שלנו, שהן ישרות. אוקיי. אוקיי, אז יש כמה סגנונות שהם לא בארבעה רבעים, שזה בעצם המשקל שעבדנו איתו עד עכשיו. זאת אומרת, תמיד מחזוריות הקצב הייתה 1, 2, 3, 4, אם יותר לאט או יותר מהיר. מה קורה שמחזוריות הקצב משתנה? מה עושים עם הבייס דרם, עם הסנר? איך מחלקים את זה? אוקיי, אז אני חושב שהמשקל השני הכי נפוץ זה 6 מיניות, שבעצם החלוקה הפנימית היא של 6, וזה מחולק בתיבה ל-3 ו-3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3.
אז בעצם המקומות החזקים והחשובים בתיבה זה ה-1 וה-4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו, עוד פעם, ההייט אמרנו שהוא בדרך כלל שומר על הקצב, אז ההייט שלי ינגן את כולם. אני יכול לתת איזה דגש קל ב-1 וב-4. אבל אם אני רוצה להכניס לזה גם את הבאס והסנר, אז הבאס יהיה ב-1, מן הסתם, בתחילת התיבה, הסנר יהיה ב-4, ואז אני מקבל מקצב כזה. אוקיי, סגנונית, יותר מזוהה עם בלוז, גם קצת בלדות רוק, רק לא ב-4 רבעים, אלא ב-6 מיניות. בחירה מוזיקלית שלפעמים מתאימה יותר לשיר. אני אגיד שבאמת 6 מיניות, יותר קשה לזהות את ה-6. בדרך כלל שאנחנו ניגשים, חבר'ה שלא ככה מכירים את המקצבים, בדרך כלל שהם ישמעו את המקצב הזה, הם יחשבו לפעמים שזה אפילו 4 רבעים, כי הם סופרים את הפעימות של ה-1 וה-4, אז מבחינתם זה 2. אז אם אתם שומעים מקצב שנשמע כמו 2, 1, 2, 1, 2, אבל שיש לו איזושהי חלוקה פנימית שגורמת לכם לזוז מצד לצד, כמו בוואלס, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כנראה שאנחנו נמצאים ב-6 מיניות, אז בואו ניקח את 4 האקורדים שלנו ונעשה איזה קטע קטן. מפורסם בשש מיניות שבטוח כולם מכירים, מטאליקה. מטאליקה, בוא נעשה אותו בסולם אחר שלא יורידו אותנו בעריכה, כמו שאומרים. אולי אמרתי מטאליקה, זה כבר... מוכן? כן. דיברנו על 6, אולי ניקח משהו עוד יותר נדיר ועוד יותר מופרך, אבל יש הרבה שירים ישראלים שאני בטוח שכולם מכירים, הם רק לא יודעים שזה לא ב-4 רבעים או ב-6 מיניות, אלא ב-5 או ב-7. דוגמה ל-7 זה שיר שאני בטוח שכולם מכירים, בכפיים של פוליקר. משהו כזה. זה מין חלוקה של 7. שיר למשל שהוא מבוסס על 5, אהוד בנאי. כולם יודעים. כולם יודעים. כשמתרגלים מקצבים שהם לא סימטריים כמו 5 ו-7, אז כדאי באמת לתת הדגשת יתר בהתחלה על ה-1, כדי באמת להבין איפה הוא. כן. ולעשות את הדברים לאט, ולאט לאט להגביר את הקצב כדי להשתחרר לתוך המקצב. אז קודם כל אני רוצה להודות לך על כל הדבר הזה וכל שיתוף הפעולה. אני רוצה להודות לך על כל הדבר הזה ושיתוף הפעולה. לגמרי. ולכם הצופים אנחנו רוצים לומר שאם בא לכם להגיב לסרטון הזה, אולי לשפוך אור על כל מיני סגנונות, אז אתם מוזמנים בתגובות לכתוב לנו כל מיני דברים שמעניינים אתכם או שלמדתם בעקבות הסרטון הזה. לגמרי. ולהזמין אתכם לערוצים שלנו, לערוץ גיטר מאסטר ללימוד גיטרה. ערוץ אגול דראמס ללימוד תופים. ובתקווה שאנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. כן, שורה תחתונה, לא משנה מה אתם נגנים, איזה סגנון, לא משנה עם מי אתם נגנים, הדבר הכי חשוב זה בעצם להקשיב אחד לשני, ולנסות לגרום לשיר ולמה שאתם עושים להישמע הכי טוב שאפשר. מסכים.